מבוגרות, משיכה מינית, משיכה פנימית, יושב לו באמבטיה מצייר על הקירות, דחף לא ידוע, ממש מן הקבוע. רינה הזמינה אותי לחדרה, חשבתי לעצמי, זה בטח רציני, אני האיש ידוע ומקובל בחברה, אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מינוי, אבל חבל, איזה מין מזל, יושב על הספסל ליד הסופרסל. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שלאט נעלמות מן העולם. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, להשקות את הפרחים, לשתות כמה עצים כמו כולם. לדני יש סימפתיה לנשים מבוגרות, משיכה מינית, משיכה פנימית, יושב לו באמבטיה מצייר על הקירות, דחף לא ידוע, ממש מן הקבוע. רינה הזמינה אותי לחדרה, חשבתי לעצמי, זה בטח רציני, אני האיש ידוע ומקובל בחברה, אולי יש פה סיכוי לקבל איזה מינוי, אבל חבל, איזה מין מזל, יושב על הספסל ליד הסופרסל. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, לשמור על החיות שלאט נעלמות מן העולם. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, להשקות את הפרחים, לשתות כמה עצים כמו כולם. רוצה להיות חבר של קבע בחברה להגנת הטבע, להשקות את הפרחים, לשתות כמה עצים כמו כולם. את משל האופניים לא תמצא בכל התורה כולה, את משל האופניים לא תמצא גם בגמרא, לא בראשונים ולא באחרונים וגם לא ברמב"ם. זה המשל החיים כנמשל מהגיד לרב דונין החסיד מחיפה. אז חסיד על אופניים ועושה לו את חשבון חייו, ורואה באופניו את הקשר עם חייו. אם הוא מזיע קשה לו להגיע, ידע שהוא בעלייה, אך אם הגלגל מתגלגל מאליו וזה קל, הוא נמצא בירידה וחבל. ואם הוא עוצר על קומו, הוא עומד ולא זז, אז הוא בטוח שיפול. זה הכל, זה משל האופניים, מספרים אותו